שלום, ברוכים הבאים לפרק. אתם שומעים רעשי רגע, סליחה. כן. מי זה? כן. סרטון כדי להחזיר את סקיירים לקהילה של הגיימינג, כי שמשחקים בזה אז לא משנה. אני אתחיל לעשות סרטונים על סקיירים, הרבה סרטונים על סקיירים, ואני מקווה שתאהבו את זה, דבר ראשון. וכן, למרות שלא רוצה לעשות את זה, אני צריך לעשות שמירה חדשה. עוד פעם, סליחה אם אתם שומעים רעשי רגע. אני לא לבד בבית. יש לי משהו מגניב להראות לכם עם המוד של סופר הירוס, עושים ככה עם החליפה של איירון מן והכנסים של הלק, זה ככה. אוקיי, טוב, זה הסרטון, מצטער שהיה קצר, ככה זה יוצא לי.